הקיץ הזה, כתבה ריקי זקן. הקיץ הזה, עוף כמו ציפור בשמיים. עוף מעל הים, בטן גב, בטן גב. רק הכחול הזה בעיניים, ועננים לבנים, קטנים, מציצים. רק הכחול הזה בעיניים, של הים והשמיים, הקיץ הזה, אפרוס כנפיים. עוף עד השמש, והגשים חלום, אומר מקרוב לשמש שלום. רק הצהוב הזה בעיניים, ואני אף בין קרניים. ולשמש שיר אלחש, יפה שלי, אני אוהב אותך כל כך. אל הים, כתבה ריקי זקן. שירה רוצה ללכת אל הים, מפני שחלף זמן, ושירה לא ביקרה שם. ושירה אוהבת את הים. נזכרת שירה, איך פעם היא גרה בים. ובים קרה הכל, הרעש והשקט הגדול. שירה רוצה ללכת לבקר את הים הכחול, כי גם הים כעס עליה, כי הים בעצמו התגעגע אליה. והים רצה לקרוא לה ולא ידעו איך. רצה הים להזמין את שירה בין גליו והשתכשך. רצה הים להזמין את שירה אליו, אל העומק, אל השקט הלא ידוע, סביבו דגים שוחים, סביב שקט עמוק ואחר. הים מכיר את שירה, והים על שירה לא יוותר. הים שלח לשירה געגועים, הישר אל תוך הלב. כך קמה לשירה ורצתה להגיע לשם. שירה אוהבת את הים. והחול עוד זוכר את כפותיה, גם החול התגעגע. החול זוכר את צעדיה. הים קורא לשירה להגיע בתוך צדף גדול, תמון קולו. מרחף בדהרה אל ליבה של שירה. ושירה רוצה לשם, כמה שירה צועדת אל הים. סיימון ולירון, כתבה ריקי זקן. סיימון ולירון הכירו בין הגלים ביום קיצי, כליל.
תחילה הם לא אמרו זה לזו מילה. הגלים עלו, הגלים ירדו, סיימון ולירון צחקו. בין גלי הים ובין גלי הצחוק, כך זה בדיוק קרה, גל עלה וגל ירד. והשניים קופצים עד לחוף, הם נסחפים. הוא לא שאל משמה, היא לא ידעה מה שמו. הגלים עלו, הגלים ירדו, סיימון ולירון צחקו. בחוף במרץ הם עובדים, סיימון מביא מים בדלי. לירון חופרת תעלה, צדפים היא מגלה. והשניים כוס מחים, והשניים מחייכים. אוספים צדפים. השמש מחייכת מעל הים, מחייכת השמש אל כולם. סיימון ולירון תמיד נפגשים בים. בוא לים, כתבה ריקי זקן. כך מנוחה לגופך היגע, הים קורא, אני שומע. כך מנוחה ובוא לחוף הים, ושם מול גלים שקטים תשב, תחשוב על כל הדברים שאתה אוהב. והשמש תחייך מכל הלב, והגלים והשמש יחברו במיוחד בשבילך מנגינת קיץ שמחה. כך מנוחה וכובע מצחייה, בגד ים ושמשייה. גלים קטנים ילטפו את רגליך, האם פעם חשת כיצד הגלים שומרים עליך? אתה לא מתרחק, בין גלים אתה צוחק, בין גלים לפעמים שותק. ושם תוכל להקשיב לכל הקורא לך. כך מנוחה לגופך היגע, ובוא לים. בקיץ טוב, כתבה ריקי זקן. בקיץ טוב זורח, בקיץ על המצח. קיץ בא לחוף הים, החוף עומה אדם. שט הסירה בין הגלים, והגלים לה צוחקים, והדגים מדגדגים. שחפים חגים וצוללים, ושוב לשמש הם עולים. ושעת הסירה בין הגלים, והגלים מתגלגלים. בקיץ טוב אל ים ומאדם. קיץ בא אל חוף הים.
שיר לקיץ, כתבה ריקי וקן. הקיץ הגיע לדגדג באף. הקיץ הגיע, חש כל ענף, חש כל כנף. הקיץ הגיע על כל גל, אף. קיץ ממהר אל החלון, קרן באה בססון. נכנסת עוד רוממותה, השמש אין מלכה כמותה. מצב שרב, כתבה ריקי וקן. המצב שרב, חם מאוד בחוץ עכשיו. המזג רב, ישנו שרב. החום מציק, החום מצחיק, קרטיב לא יזיק. ומים מים לרוויה, מים צוננים שוברים כל חמפים. המצב שרב, חם מאוד בחוץ עכשיו. המזג רב, ישנו שרב. ואני נהנה מהמצב. מתחלפת עונה, כתבה ריקי וקן. אם אפגוש בענן אשר מוריד את הגשם, אומר לו שלום, אני הוא הילד. אפסק נא, כי מתחלפת עונה. אם אפגוש בשמש אשר את החום מפיצה, אומר לה שלום עם קפיצה. אני הוא הילד והנה היא קרצה. אומר לשמש שוב הנה, היא מתחלפת עונה. אני הוא הילד המצפה לבואה. שמש שמחה, כתבה ריקי וקן. השמש תחייך אליי מחר, היא הבטיחה אתמול שהיום היא תיתן אור גדול. השמש מחר תחייך, תיתן חיבוק
מלא חום. היא הבטיחה שתבוא בשלום. ואני הבטחתי לקבל את פניה בשמחה ובכן. הבטחתי להתבונן. הבטחתי לשכוח ולא לזכור את הענן האפור. הבטחתי לשכוח את הקור. והשמש הבטיחה בחזרה שמחר היא באה בשירה. השמש תחייך אליי מחר, היא הבטיחה אתמול. שהיום היא תיתן אור גדול. יום של שיר, כתבה ריקי זקן. יום בהיר, יום של שיר, סמדר פתאום הגיע בלי להזהיר. סמדר אוהבת לדבר על העולם, אני אוהב גם, אבל היום יום בהיר. והיום מתחשק לי רק לשיר. לא היום, אמרתי לסמדר, היום לא מדברים, היום אנחנו שרים. סמדר קצת נעלבה, נתתי לסמדר חיבוק של אהבה גדול כלבבה. יום בהיר, יום של שיר, אני וסמדר פגשנו את כפיר. וכפיר אוהב כל דבר להסביר, אני אוהב גם, אבל היום יום בהיר, והיום התחשק לי רק לשיר. אמרתי לכפיר, היום לא מסבירים, היום אנחנו רק שרים. וכפיר קצת נעלב, הסמדר התקרבה ונתנה לשנינו חיבוק של אהבה גדול כלבבה. יום בהיר, יום של שיר, אני וסמדר וכפיר בשביל אהבה צועדים ושרים. ילד לא שוכחים, כתבה ריקי זקן. אבא, אמא, סעו לאט, אל תשכחו, אני יושב מאחור, אתם חייבים עליי לשמור. הכביש מסוכן, אסור להיות חולמן, חייבים להביט ימינה ושמאלה.
כל הזמן. להקשיב לתנועה, להקשיב לליבי הקטן. הפועם במושב האחורי ובמכונית ליד יושב ילד כמותי. אבא, אמא, אל תשכחו אותי. אנחנו משפחה בטוחה. אנחנו משפחה שמחה. אבא, אמא, סעו לאט. אל תשכחו, אני יושב מאחור. אתם חייבים עליי לשמור.